אלו הרוקיד AI, והן יאפשרו לכם להשתמש בבינה מלאכותית וכלים פרודקטיביים בגובה העיניים. רוקיד מציגים את המשולש הקדוש, תצוגת AR, בינה מלאכותית ומערך צילום. חיישן הצילום כאן הוא מבית סוני, המעבד בפנים הוא סנאפדרגון, והבינה המלאכותית היא לבחירתכם, בין אם אתם מעדיפים את ChatGPT או את ג'מיני. תוכלו בכל שלב, בכל מקום ובאפס מאמץ לצלם וידאו או תמונות, ואם תגידו היי רוקיד, תוכלו להעיר את הבינה המועדפת עליכם, שתעזור לכם בפעולות מסובכות או בפעולות הכי יומיומיות שיש. בתוך המשקפיים של רוקיד יש זוג מסכים, אחד לכל עין. המסכים האלה יעזרו לכם בדברים כמו לראות איזה שיר מתנגן כרגע, או אפילו דברים כמו מפות מבית גוגל. תוכלו לראות את המפה ואת הוראות הניווט. אתם תוכלו אפילו לקבל תרגום בזמן אמת, המון שפות שונות, רובן מבית מייקרוסופט, ואפילו טלפרומפטר כדי לראות את הטקסט שלכם בזמן שאתם מדברים למצלמה. מערך הצילום כאן לא מיועד רק לסרטונים או תמונות, אלא גם עבור הבינה המלאכותית. אתם תוכלו לבקש ממנה לתעד את מה שמולכם, אבל גם להגיד לכם מה היא רואה, ולנהל אתכם שיחה כמו כל צ'אט, רק בעזרת ראייה בזכות מערך הצילום כאן. I see a small mannequin-echo or lucky cat figurine inside a clear plastic display box. רוקיד מציעים עולם אביזרים בשביל לאפשר לכם שימוש לאורך כל היום, או יותר נכון, כל היממה, כמו כיסוי שמש נשלף, כדי שתוכלו להשתמש בהם גם ביום וגם בלילה. סוללות מגנטיות שיתלבשו על המשקף מאחורה ויאריכו את זמן הסוללה, או אפילו קייס טעינה כדי שלא תצטרכו להסתובב עם כבל. את משקפי רוקיד AI אתם תוכלו לרכוש אצלנו, רונלייט היבואן הרשמי, או אצל כל הרשתות המובילות, ובכל המצבים אתם תקבלו אחריות לשנה על ידי היבואן הרשמי.